הסיפור נקרא ארטיק טיק. שימו לב למשחק המילים, ארטיק טיק, זה היה אורי. אורי ידע תמיד לשחק במילים ולמצוא מילים תואמות. בדרך מבית הספר הביתה קניתי ארטיק. ארטיק חלב עם ציפוי שוקולד. אמא שלי לא כל כך אוהבת שאני קונה ארטיק לפני ארוחת הצהריים, כי זה סותם את התיאבון. אבל בכל זאת קניתי, כי רציתי לסתום לי את הרעב והצמא והחום הזה. חוץ מזה, אמא גם אמרה, לפעמים, משה, אתה יכול בכל זאת לקנות איזה ארטיק קטן כשאתה חוזר מבית הספר. במיוחד, אם אתה ממש לא יכול להתאפק. לא יכולתי להתאפק. ובקיוסק שבפינה, אתם יודעים מה זה קיוסק? היום אין הרבה קיוסקים, אבל פעם היו הרבה יותר. אבל יש עדיין, בקיוסק שבפינה, יחד עם עוד 20 ילדים רועשים, ביקשתי ארטיק בננה בבקשה. המוכר נתן לי ארטיק חלב בבקשה, עם ציפוי שוקולד, תודה רבה. ועד שגיליתי כי מדובר בכלל בארטיק אחר, ואולי אני ילד אחר בכלל, כבר הייתי מחוץ לקיוסק. צעדתי בלב צוהל הביתה, ולשוני ארוכה מטפלת בארטיק מכל צדדיו. רק כשהגעתי קרוב לבית, נזכרתי בבעיה חמורה. מול הבית שלנו יש חנות מכולת. במכולת הזו מוכרים גם ארטיקים, ולמוכר קוראים אברהם. זה שיש מכולת מול הבית, זו לא בעיה. זה שלמוכר קוראים אברהם, זו לא בעיה. וזה שמוכרים שם ארטיקים, זה אפילו יתרון. הבעיה היא שלא נעים לי לעבור ליד המכולת עם ארטיק שקניתי במקום אחר. נכון? בעיה. אם אברהם יראה שלא קניתי את הארטיק אצלו, אולי הוא לא ירצה למכור לי את הארטיקים וכל מיני דברים. אולי הוא יגיד לי בזלזול, לך תקנה במקום אחר כמו שאתה רגיל. ככה חשבתי במהירות ודחפתי את הארטיק לתוך הילקוט. עברתי את המכולת של אברהם ונכנסתי הביתה. לפנות ערב, כשסידרתי את התיק במערכת למחר, פתחתי את התיק ונזכרתי בכל הסיפור שסיפרתי לכם עכשיו. לא נורא, עד לבוקר כל הספרים במחברות התייבשו, רק למחברת הציור שלי יש עוד טעם של שוקולד. סיפור יפה, נכון?